שאולי, מותק. באמת נמאס לי ממך. גם לי נמאס ממך. בכלל למה באת? בכלל למה... תשמע, אני אומר לך. רגע, מה אתה רוצה שיעשו עם הקטטר עכשיו? עכשיו אני רוצה שיוציאו אותו. אני בא אליו, אני אומר לו, אתה מוציא, אם לא, נירה מוציאה לי אותו. נירה תוציא לך אותו ביחד עם הזה. עם הזה, מצידי שפשפת תוציא. לא מעניין אותי. איך הדבר הזה, אני רוצה לראות אתכם 10 ימים עם הדבר הזה. תכף אתה תאשים את כל הרב שצים גם בבית שלך. 10 ימים שאולי לא נוגע בעצמו, 10 ימים. זה אוטו שלה. נתת לה את הכרטיס? היא לא צריכה, זה מצלם, זה ישר יודע. אז איך זה יודע? סי, לא צריך. לא. אם לא ייפתח, תגידי שאת מכירה אותי. שאולי. מותק. באמת, כל הרב שצים דאגו לך. מילה לאומה. פייר? כן. זה מה שיש לי להגיד, מילה לאומה. קודם כל אני אוהב אתכם, תודה רבה לכולם. נקווה שלא נצטרך עוד פעם דבר כזה. ומשהו לגיא שדאג לך. וגיא, אפילו שצעקת, אני יודע שזה היה מתוך אהבה ולא מתוך שום דבר אחר. תהיה בריא מתוק שלי, תבוא לכוס קפה. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו בשם כל הרב שצים. אין דרישות למרכיבי ביטחון, כולם קיבלו. לברט יש קשת כפולה. כן, לנועם יש 2 ידניות, לי יש 2 גלגלי ספר, אנחנו מסודרים, מרכיבי ביטחון של הרכב מסודרים, שאולי. תוציאו, רק מה שחשוב, מה שתוציאו לי. הוצאנו כבר הכל מחולק. לא, את האנטנה, תוציאו, זה האנטנה הזאת לא מקבלים כל יום. לא, לקחו אותה כבר. יש 624 שם, זה יותר חשוב מכל דבר אחר. לא, 624 אני לא יודע, אבל הכל נמכר. דעתי גם אדרי לקח כמה דברים, אבל זה כבר מגב, תסתדר איתם. הלו. יאללה, בוא. כן. רגע, אתה לא רוצה להביא את האוטו? תקשיב, לא, יאללה, כבר נרד. תאונת דרכים. אני בבית חולים, תגיע לשם. יש שם את הבחור שם, איתן. קבל ממנו את איתן, קוראים לו. אתה מתותחנים? שריון, סליחה. איתן הוא משריון גם כן, מאותה חטיבה אתם, שיסביר לך את כל הדברים. אני אחזור מבית חולים בערב וזה, אני ארגיש יותר טוב, אני אבוא ואני אתדרך אותך, בסדר מתוק? אוקיי, תודה, יאללה ביי. ואסי הגיע